נראה לי תהיה, אני כן, נראה לי שכן. אהלן. ברוכים הבאים. כל מיני התרחשויות יש פה עם הפייס. מי שנמצא ומי שתכף יגיע ומי שישמע את זה בנאו שלו, כן, בעכשיו שלו. אז ברוכים הבאים. ברוכים הבאים. והיום אני ממשיכה בעצם מנקודה שהייתי בפעם הקודמת, דיברתי על אהבה עצמית והבהרתי כמה דברים, והיו לי פה שני שותפים מגניבים, רועי ודורון, שעזרו לי, היה לנו פינג פונג מעניין. ואלן דורון, אתה עוד פעם פה, איזה כיף, איזה כיף. טוב, באמת שבוע הבא אולי נתאם את זה שנעשה את הלייב הזה ביחד, דורון. אם תהיה פנוי, נראה איך זה יסתדר. בכל מקרה, היום אני רוצה לענות, אבל להרחיב, כן? לא לענות, אבל להרחיב את ההבנה של מה זה בעצם שהעולם הוא השיקוף שלי. אני נתקלת בצורך להסביר את זה שוב ושוב, בכל מיני דרכים. ובכל מיני רמות, ופשוט זה מרגיש לי פשוט לרדת יותר לעומק של העניין הזה, כמובן דרך העיניים שלי ודרך המקום בחיים שבו אני נמצאת ודרכו אני רואה את הדברים. וזה באמת מדהים לראות את ההתפתחות, שאנחנו פשוט כל הזמן משתנים וכל הזמן רואים דברים אחרת, וכל הזמן מבינים כלים או תפיסות שיש לנו לעומק ולרוחב. הכל כזה משנה את הממדים שלו, מתרחב. זה באמת, באמת ארץ הפלאות, באמת מאורת הארנב, זה אף פעם לא אותו דבר. אז באמת, מה זה בעצם הדבר הזה שאנחנו מדברים עליו, שמה שיש בחוץ זה בעצם בתוכי? כי הרי לרובד האנושי שלנו, הארצי, זה ממש לא נתפס. הרי יש משהו בחוץ, לצורך העניין, בוא נדבר על בן אדם. אחר כך אני אדבר קצת אולי גם על המצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, כל הסיפור של העלילה הזאת שמאפשרת לעולם כל כך להתערף, שהיא גם שיקוף של כל אחד מאיתנו. אבל בואו נדבר קודם על בני אדם, כי זה יותר אישי ויותר נוגע ויותר קל להתחיל לתפוס. אז בעצם אנחנו תודעתית, יש לנו יכולת מסוימת לכל בן אדם, כן? ובמאמר מוסגר, שוב, זה משתנה ומתרחב ומתפתח עם השנים, במיוחד אם אדם עושה תהליכים רוחניים ותודעתיים. אבל בעיקרון כל אחד יכול לראות מה שהוא יכול לראות. זאת אומרת, פה בשלושת הממדים, במציאות התלת-ממדית הזאת שאנחנו מכנים אותה מאיה או אשליה, כן, בעולם התופעות, כן, והפילוסופיה הסינית קוראים לזה עולם התופעות. אז בעולם התופעות כל אחד מאיתנו יש לו את התחפושת שלו, את התלבושת שלו, את ההופעה שלו, וגם את היכולת שלו לתפוס דברים בצורה מסוימת שבעצם נוצרה מההיסטוריה של אותה תופעה, כן? לצורך העניין, התופעה שקוראים לה גאיה, התופעה שקוראים לה דורון, וכל אחד מכם שמאזין עכשיו, הוא תופעה בעולם התופעות, ואותה תופעה היא בעצם היבט של השלם. יש השלם מורכב מאין סוף תופעות, שכל אחת מהן היא היבט שלו, כדי שאותה שלמות, אותה אחדות, אותו וואנס, פשוט יחווה את עצמו בכל מיני היבטים, כן? ארץ הפלאות אמרנו שלא יהיה משעמם, אז יש מלא מלא היבטים שבעצם, כן, פיסות פאזל, כל פיסת פאזל היא ייחודית, וכל פיסת פאזל רואה את החיים ממקום מסוים, באופן מסוים. והאופן הזה הוא צריבה של כל מיני תוכנות, היסטוריה, אמונות וכן הלאה וכן הלאה, דפוסים, שבשפה של האופונופונו, שאני אשתמש קצת במונחים של האופונופונו, זאת שיטה מאוד מעניינת, שדרך אגב משמעות המילה אופונופונו היא תיקון, ואנחנו תכף נדבר על זה. אז בעצם כל זיכרון כזה שחקוק בתוכנו,
כן? משליך את עצמו החוצה, מקרין את עצמו, כמו פרוג'קטור, כמו מקרן, מקרין את עצמו החוצה ורואה את עצמו בחוץ בכל מיני וריאציות. עכשיו, זה משהו שמאוד מאוד קשה לנו לקלוט, כי אנחנו רואים משהו בחוץ ואנחנו בטוחים שזה הדבר, והוא לא קשור אלינו, הוא לא קשור אלינו, הוא לא אנחנו, ובוודאי, בוודאי ובוודאי, ועל זה אנחנו מדברים, כשאותו דבר, אותו אדם שעומד בחוץ, או אותה תופעה שעומדת בחוץ, נוגעת בנו, מציקה לנו, מטלטלת אותנו, מנענעת לנו משהו. ואנחנו קוראים לזה מרגיז, מאכזב, כן, כל דבר שמעורר בנו תחושה שלילית. עכשיו, במאמר מוסגר אני אגיד שגם דברים שמעוררים בנו דבר חיובי ומקסים, זה צד שלנו שאנחנו רואים, אבל הצד הזה הוא לא מטריד אותנו, אז לא נתעסק, כן, אם אני רואה מישהו ואני אומרת, יואו, איזה מהמם הוא, אז כמובן שהוא משקף לי את הצדדים שאני חווה אותם כמהממים בתוכי, או אפילו לא יודעת שהם בתוכי, אבל הם משתקפים שם, אז פה אין בעיה, פה אין קונפליקט. ואני רגע רוצה להתייחס להשתקפות בצד של הקונפליקט. אז כשאני חיה את חיי ועומד מולי אדם שקיבל את המתנה המדהימה הזאת לשקף לי משהו שאני עוד לא ראיתי בתוכי, או ברמה מאוד עמוקה מה זיכרון שאני נושאת בתוכי. עכשיו תבינו משהו, זיכרון לא חייב להיות תכונה שקיימת אצלי 24/7 בחיים שלי. לא. זיכרון יכול להיות גם זיכרון תאי, קולקטיבי, אנושי. זאת אומרת, יכול להיות שאני נושאת בתוכי, לא יכול להיות בטוח, כולנו נושאים בתוכנו גם זיכרונות קולקטיביים. זאת אומרת, אם אני רואה, נאמר את התופעה של אלימות משטרתית, ונגיד שזה נורא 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 מפריע לי, זה מוציא אותי מכלי, אני לא יכולה להפסיק לחשוב על זה נניח, כן? אז יש כמה רבדים לדבר הזה. יכול להיות שתמונה בתוכי, תמונים בתוכי זיכרונות קולקטיביים שבהם אני לקחתי חלק, או אני כשלם תמיד אקח חלק במשהו. זאת אומרת, יש בתוכי איזשהו רובד שמהדהד עם המקום הזה, מהעבר על הנילה, איזה כיף שאת פה, מהעבר הקולקטיבי, מהעבר הקרמטי, או אפילו מחיים האלה, נגיד ילדות, אלימות, משהו. יש, הדבר הזה מאיר בתוכי משהו שיש לי חלק בו. עכשיו, החלק הזה שיש לי בו לא חייב להיות מודע. זה לא אומר שכל פעם שמשהו מציק לי אני צריכה לעמוד ולהתחיל לחפש בעצמי את התכונה הזאת. לא, זה לא העניין. אני תכף אסביר למה אנחנו כן רוצים לתת לזה מקום, כי זה פשוט עוזר לנו בתהליך וזה מרפא. אנחנו רוצים לעשות תיקון, כן? קוראים לזה תיקון. אז ברגע שאני רואה בחוץ משהו שמרגיז אותי, או אני רואה התנהגות מסוימת של בן אדם, או דברים שהוא אמר לי, או משהו מאוד מזיז אותי, מפעיל אותי, משהו מפעיל אותי, בוא נשתמש במילה הזאת, כן? לא, לא, לא נגיד טוב ורע, אבל משהו מפעיל אותי, זה המקום, וזה, תסתכלו כמה זה מדהים, זה אפשר לנתח את ההתנהגות של אותו בן אדם בחוץ, אפשר לראות מאיפה הוא מונה ולא לקחת את זה אישי, כן לקחת את זה, אפשר לעשות את כל התהליך הזה בחוץ וזה סבבה. אבל זה לא יכול לפתור את הצורך או לפתור אותנו מהצורך להסתכל פנימה ולראות ולעשות איזשהו תהליך. זה לאו דווקא תמיד לראות מה היה הדבר בתוכנו, אלא לעשות איזשהו תהליך. עכשיו, מכיוון שחלק גדול מהזיכרונות והטבעות האלה באמת לא מודעים, נמצאים מתחת לפני השטח, איזה מתוק, אוי, עמוסי, איזה אנשים אתם, זה אלה השתקפויות שיש לי כאן, אני כולי מלאת אהבה. אז ברגע שאני רואה שיש משהו שכל כך מטלטל אותי בחוץ, ובדרך כלל מה שקורה שאנחנו קודם כל יוצאים על הדבר הזה בחוץ, כן? מזהים אותו, רואים את הכעס, כן? מדברים על ההתנהגות של אותו אדם או התופעה, אבל השלב הבא יהיה להפנות את הזרקור פנימה.
ואם זה משהו מאוד בולט, נגיד אם אני סתם, נגיד עכשיו מדברת עם מישהו והמישהו הזה מפגין עקשנות, אז ברור לי, אין פה שום ספק, אני בן אדם עקשן, ואני יכולה לראות את העקשנות ואת הסרבנות שלי משתקפת דרכו, ומבחינתי זה תזכורת טובה, אוקיי, גאיה, את, אל תתעצבני על עקשנים, את בעצמך מלכת העקשניות, אז סבבה. אבל בדרך כלל זה הרבה יותר עמוק והרבה יותר מורכב, והרבה יותר בלתי מודע. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות משהו בחוץ וממש לא להבין איך זה דבר, הדבר הזה יכול להיות השתקפות שלי. ופה המקום לא להתחיל לחפור ולנסות לנחש מה זה, אלא פה זה המקום לעשות את התיקון. והתיקון זה דבר מדהים, באמת, אני כל פעם רואה את העומק של התהליך הזה של התיקון ואת הרוחב שלו, כמו שאמרתי, ממקום לגמרי אחר. והיום אני מבינה שאנשים מסתובבים בחוץ עם הדיבור הזה על אחדות, ותכלס אין להם מושג מהו. או נגיד את זה ביחד, כאילו אני אכליל את עצמי, כן, אם זאת השתקפות שלי, אנחנו מדברים על אחדות ואין לנו מושג מה זה אחדות. וכל מיני מילים נשלפות בצורה קלישאתית, במיוחד במצב שאנחנו נמצאים בו. אבל בעצם, התהליך הזה של התיקון, ואני רוצה פה לתת קרדיט גם לקורס שעשיתי אותו פשוט מתוך סקרנות. אני נחנכתי חניכה על האופונופונו לפני כמה שנים בצורה מאוד עמוקה לכל תהליך האופונופונו, ונסעתי לסדנה בחול וכן הלאה. ואחר כך פתאום נתקלתי בחודשים האחרונים בזמן הבידוד, נתקלתי בקורס שנקרא עין הבדולח של הרב יובל אושרוב, הופניתי לזה בצורה מאוד מעניינת, רציתי למצוא בשביל חבר שהוא דתי מאמין, יהודי מאמין, רציתי לתת לו כלי להבין את האופונופונו דרך היהדות, ובאמת הכלי הזה שנקרא עין הבדולח הוא בול אחד לאחד אופונופונו, רק במילים קצת יותר בקונטקסט יהודי, אבל תכלס זה אותו דבר. ודרך יובל אושרוב באמת הבנתי למה קוראים לזה תיקון, כי לי הייתה קצת התנגדות למילה תיקון, בגלל שכל הזמן אמרתי, אם צריך, כאילו, מה מקולקל בי שאני צריכה לתקן? זה לא אהבתי את המילה הזאת. אבל בתהליך הזה שעברתי עם הקורס הזה, יותר ויותר הבנתי את המקום הזה, שבעצם התיקון הזה לקיחת אחריות על כל המכלול שנשקף אליי. וגם האופונופונו מדבר על זה, 100% אחריות. עכשיו, זה שוב, זה מאוד מאוד מאתגר, כי כשאני רואה תכונה מרגיזה ממש ממש בחוץ, איך אני אקח עליה אחריות? זה לא אני, זה ההפך הגמור ממני, איך זה יכול להיות? ולפעמים גם אנחנו נפגעים או לוקחים את זה אישי, יש כל מיני דרמות, כן? אבל היופי הוא, הרעיון הוא הגדול של להבין את התיקון הזה, זה בעצם שוב שכולנו היבטים של שלם אחד, כל אחד חווה את עצמו רק כחתיכת פאזל אחת קטנה, והחלק האנושי שלנו גם חווה רק את המימד, במימד הזה, רק את המקום הלינארי על הזמן שבו אנחנו נמצאים. אבל בעצם ברב-ממדיות שלנו, אנחנו הכל בבת אחת, ואנחנו ההיסטוריה שלנו והעתיד שלנו והמכלול השלם, אנחנו הכל בבת אחת, ובתוך כל זה יש הכל. יש כל מיני היבטים של המציאות הזאת. יש רוע, יש כאב, יש סבל, יש טוב, יש שמחה, יש אהבה, יש שנאה, יש הכל. וחיים ומוות, כן? וכשאני נתקלת בתופעה שמאוד מאוד כואבת לי, הסיבה שהיא כואבת לי, זה שאני לא לקחתי עליה אחריות. כשאני אקח אותה, שאני אסוף אותה אל עצמי, אני רוצה להרגיש את השלמות, את האחדות, ואם אני רואה את התופעה הזאת בחוץ, היא מחוץ לי, היא לא אני, אז איך אני יכולה לקחת עליה אחריות, ואיך אני יכולה להתמיר את האנרגיה הזאת? אז בעצם בתהליך הזה של התיקון, אנחנו עוברים כמה שלבים בתוכנו. בשלב הראשון יש את אני אשתמש בארבעת המשפטים של האופונופונו, ואני אראה לכם איך אני לוקחת אותם. יש כמובן קודם כל את התודה. קודם כל תודה. תודה שהחיים האלה מראים לי את החלק הזה בתוכי, שהוא עוד לא פתור, שהוא עוד לא לקחתי עליו אחריות.
אז אני הרבה פעם מתחילה עם תודה, וזה שוב, זה ארבעת המשפטים האלה, אפשר להגיד אותם איך שרוצים, כן, אבל אני אומרת תודה על זה שראיתי, וואו, התעוררתי, ראיתי נגיד, האגרסיביות הזאת שאני רואה בחוץ, יש לי חלק ביצירתה, יש לי אחריות, יש לי אחריות שם. אז איך אני יכולה לקחת אחריות על משהו שאני לא רואה אותו? אז תודה רבה למראות שניצבות סביבי ומראות לי את מה שאני לא ראיתי עדיין. אז תודה, תודה. ועוד פעם, אפשר להגיד תודה לבורא עולם, אפשר להגיד תודה ליקום, אפשר להגיד תודה למראה עצמה. אני אומרת תודה באופן כללי, כן? ותודה לכל הרבדים האלה, ולכל אלה שאני גם לא יודעת שהם שם. אז זה תודה. ואחר כך אני אומרת, אני מצטערת. אני מצטערת שיש בי חלק שיצר את הדבר הכואב הזה. יש בי חלק. אני יצרתי את זה ביחד עם עוד היבטים וכיוצרת של המציאות, כן? ועכשיו אני רואה את זה בחוץ וזה מאפשר לי להתעורר לתוך זה שחלק בתוכי, תוכנה בתוכי, זיכרון בתוכי היה אחראי על ליצור את הדבר הזה בחיים. אז אני מצטערת על זה, אני מצטערת, זה כמו אני רואה את זה, אני לוקחת אחריות על זה. ואז כמובן אני מבקשת סליחה. והסליחה שאני מבקשת, שוב, זה לא משנה למי נפנה אותה. אני יכולה להפנות אותה לשוטר שאני רואה את הוידאו ואני אומרת, ואני מכעסתי עליו, וזה השוטר האלים נגיד, אז אני יכולה להגיד לא שאני מבקשת סליחה שהיה לי חלק בדבר הזה. אני יכולה להגיד את הסליחה הזה עוד פעם לבורא עולם, למי שמאמין בצורה היהודית שלו, מי שמאמין שזה וואנס כזה, כן? ואפשר להגיד את זה לעצמי, לילדה הקטנה שבתוכי, לילדה הפנימית שלי, להגיד לה שאני מבקשת סליחה שלא ראיתי, ולכן את היית צריכה לעבור את כל הדברים האלה, כן? ולהיות שוב בחוויה הזאת של הכאב. זה לא משנה מה, למי אנחנו מפנים את זה, העיקר שנגיד את זה, כי בסופו של דבר, כשאנחנו אומרים את זה, יש לזה תדר שעושה התמרה. והדבר, המשפט האחרון, שהוא הגדול מכולם, זה כמובן אני אוהבת אותך, אוהבת אותך. באופונופונו אנחנו אומרים את זה לעצמנו, אבל אנחנו בעצם, באנגלית כמובן, כשאנחנו אומרים I love you, זה כולל את הכל. אני יכולה לדבר לעצמי, אני יכולה לדבר לעולם, אני יכולה לדבר לרבים, ליחיד. בעברית זה קצת עם הזכר מקבה, זה תמיד לוקח אותי לאנשהו, אז אני הרבה פעמים אומרת את המשפטים האלה באנגלית, רק בגלל המקום הזה שהוא הרבה יותר מקיף ולא פרטני. ובעצם כשאני אומרת את המשפטים האלה בתוכי, ואני מאוד מתכוונת אליהם, אני מתכוונת באותו הרגע, ומשהו קורה בי, לפעמים אני צריכה להגיד את זה הרבה פעמים, כשזה מקרה שמאוד מאוד מסעיר אותי, אבל בעצם מה שעשיתי בתהליך הזה זה קודם כל הפניתי את הזרקור אל עצמי. אני כאילו לקחתי את כל הסיפור אליי, אוקיי, ראיתי את השיקוף, הסתכלתי במראה, וזה בדיוק כמו להסתכל במראה ולראות שנגיד יצא חצ'קון, אז אתה לא מתחיל לפוצץ את החצ'קון בתוך המראה, אתה עושה את זה עליך, אז זה בדיוק העניין, ראיתי את ההשתקפות, לקחתי עליה אחריות, הפניתי את זה כלפי עצמי, ועכשיו אני מטפלת בזה בתוך תוכי. ויש תוכנות שמתנקות מהר, זה נקרא ניקוי, אנחנו מנקים, כן? יש תוכנות שמתנקות מהר, ויש תוכנות שלא מתנקות מהר, והן תופענה שוב ושוב, ושוב ושוב, אני אעשה את זה. עכשיו, מה שאנחנו רואים כשאנחנו מפנים את הזרקור פנימה, וזה בכל מיני שיטות וכלים שאנחנו עובדים איתם ומפנים את הזרקור פנימה, שהרבה מאוד פעמים המציאות בחוץ משתנה, והסיבה שהמציאות בחוץ משתנה, ואני לא מדברת כרגע על תוצאה רצויה, אני מדברת על שינוי תדר, כי השינוי תדר של המקרה משתנה. אם אני המקרן והתדר שלי השתנה, אז מה שמושלח החוצה הוא שונה, ושוב אני אראה את המראה שלי. זה לא שהבן אדם בחוץ השתנה. זה אני עברתי משהו בתדר, התדר שלי יותר מכיל, יותר פתוח, וזה מה שאני אראה משתקף. שוב, כן? זה תמיד, זה הכל מראה. אז זה בעצם התהליך,
זה לא אומר, אני אגיד פה כן, זה לא אומר שאם נגיד שני אנשים לא מסתדרים ומתיחים זה בזה דברים, זה לא אומר שאין מה לעשות גם ברמה פרקטית של להבין את המכניקה של כל בן אדם, כן, כמו שאני תמיד מדברת, ולהבין איך יותר נכון לתקשר לשני בני האדם האלה ביניהם, ולהתחיל לכבד אחד השני, זה לא סותר. זה אנחנו עושים כי אנחנו חיים פה במאיה, בשלושת הממדים, וכן יש לכאורה שני בני אדם שרוצים להסתדר. אבל העבודה הפנימית האמיתית של כל אחד עם עצמו היא זאת שתאפשר את האפגרייד. זה לא יעבוד, ואנחנו רואים את זה דרך אגב בייעוצים זוגיים הרבה, אנחנו רואים את זה בכל מיני שיטות שהעבודה מאוד מאוד, התהליך נורא עוזר כל עוד הם הולכים כל פעם למטפל, אבל כשהם יוצאים מהמטפל זה לא קורה. למה? כי לא הייתה שם לקיחת אחריות. לא הייתה שם לקיחת אחריות של 100% אחריות על העולם שאני יוצרת, ועל על, על החבילת תוכנות שאני סוחבת, שזה לא משנה בכלל אם, זה, אם אני מודעת אליהם או לא. וזה לא אחריות במובן אשמה. אשמה זה אשמה, אנחנו לא מדברים על אשמים, אין פה אשמים. זה פשוט מכניקה. המכניקה היא שאנחנו במימד הזה סוחבים תוכנות, והן מנהלות אותנו, וככל שננקה את זה, זה יהיה יותר קל. והכלי הכי חזק לנקות זה קודם כל לראות את השיקוף שלנו בחוץ. כי איך נדע מה יש שם אם זה לא מודע? אז תראו כמה המילה תודה היא רלוונטית. ממש ממש, ובשבת, אתמול הייתה אצלי חברה ושיתפתי אותה במשהו שמתרחש לי אצלי בחיים, והיא מיד אמרה לי, את יודעת שזה שיקוף שלך, וזה היה לי כל כך חזק שהיא אמרה, כי זה לא שלא ידעתי את זה, אבל לפעמים העלילה כל כך מפתה, אתה רוצה להישאר בעלילה, כי יש ג'וס שם, יש מישהו, והוא אומר לך את זה, ואתה יכול לשפוט אותו, והוא יכול לשפוט אותך. ופתאום אתה טק נזכר שזה הכל בפנים, והחזרתי את הזרקור פנימה, וזה ישר עשה לי אפגרייד, והתחושה שלי לגבי שני האירועים האלה ששיתפתי אותה השתנתה לגמרי, ומעצם זה שהתחושה השתנתה, אני כבר באפגרייד, אני כבר בתיקון, אני מתקנת את המקום הזה שלא לקח אחריות. אז זהו, אז זה היה ככה קצת על השתקפויות. אם יש שאלות, הבהרות, דברים, אני תמיד תמיד אשמח לענות בלייב הבא או בכלל. ולהזכירכם, כן, גם המצב שאנחנו רואים עכשיו, כל אחד דרך העיניים שלו, זה השתקפות של התוכנות שלו. אם בן אדם הוא פרנואידי לגבי המחלה כאילו שקיימת או מגפה, זה השתקפות של דברים, זה תוכנות מסוימות שהוא צריך לעבוד עליהן. ואם בן אדם מפחד מהסדר עולמי החדש, זה גם תוכנות, ואני לא אומרת אם העלילות האלה נכונות או לא, זה בכלל לא רלוונטי. מה שרלוונטי זה מה מראה לנו, מה משתקף לנו במראה, מראה לנו על מה אנחנו צריכים לקחת אחריות ולנקות מההוויה שלנו כדי שנוכל להגיע לניקיון הזה. מי שלא התעמק באופונופונו, אז יש ספר, הספר ההתחלתי של האופונופונו שהוא מדהים, Zero Limits, אפס מגבלות, ג'ו ויטלי כתב אותו, ממש ממש ממליצה. ומי שרוצה לעבוד את התהליך המעניין הזה עם יובל אושרוב, אז יש לו את זה, יש לו קורס אינטרנטי מאוד מעניין שנקרא עין הבדולח. ובכל מקרה, קחו את זה לחיים שלכם, כי באמת, ככל שאנחנו משליחים החוצה בצורה חסרת מודעות, התוצאה זה מה שאנחנו רואים היום בעולם. ועכשיו, אם אנחנו באמת רוצים אחדות, כל אחד צריך לקחת על עצמו את האחריות על מה שהוא רואה במראה שלו. וכן, החיים הם מראה פנורמית, אנחנו רואים מכל הכיוונים. אז זהו, היה לי ממש העונג לבלות איתכם את ראשון בבוקר. אני פה לשאלות, עניינים ושיגועים ושיקופים. להתראות. ביי.